איזה יום אחד אירחתי את החברים והיה לי רק שתייה חמה. הם אמרו לי, נו מה, תביא קובייה. ולא היה לי מספיק קוביות בהקפאה. אז התארגנתי על מכונת קוביות קרח של תדירן. דרך עולם הקולנוע והחשמל קיבלתי מחיר מהיבואן לצרכן. על המכונה ניתן מבט קטן ונתחיל להניע את העניין. קיבלנו גם כפית, פנן. נוציא את המדבקות שמחברות את הסל, נחבר את המכשיר לחשמל ונמלא בו מים מינרל. אפשר כל מים. שימו לב, זרקתי 2 ליטר ויש מקום לעוד. המכונה הזאת יכולה לייצר 12 קילו קרח ביום. בוא נדליק אותה, נבחר גודל קובייה, לארג' וניתן לה לעבוד. כל כמה דקות המכונה הזאת יודעת לייצר 9 קוביות. ואם נותנים לה לשבת לעבוד באזור השעה, יש שפע של קרח לכל המשפחה. לא צריך להתלכלך, לא צריך להיערך. יש קרח זמין, וברגע שכבר נגמר המקום, המכונה מודיעה על זה ומפסיקה את הייצור של הקרח עד שהוא נמס, והמכונה משתמשת במים שלו כדי לייצר קרח חדש. יש למטה פתח ניקוז אם רוצים לרוקן את המים ולאחסן את המכשיר. ולמי שצריך מכונה יותר גדולה, קבלו את אחותה. מכונה גדולה מקצועית עם כניסת מים וניקוז. קיבלתי אחת לסקירה ותרמתי אותה לחדר מורים. ועכשיו המורים נהנים ממשקאות קרים. רגע, וואי, ייבשתי את החברים. זה בשביל הרצל הגדול. הרצל, וימזיג. יפה, וזה בשביל הרצל הקטן. סתם, ככה אח שלי. וואלה, מוצר מצוין לאירוח, למשפחה, לחברים, ולכבוד הקיץ קיבלנו מחיר מרשים. תגיבו קישור ושלחתי, זה פרקטי.